היי איתן, שמעתי שבקרוב אתה תהיה כוכב בכיתה שלך, כוכב השבוע, אז הכנתי בשבילך סרטון מיוחד שבסרטון אתה תוכל להראות וללמד את כל הילדים איך מכינים איש שלג. איש שלג חמוד עם כובע קטן, בצבע אדום. הצבעים שאתם תצטרכו זה צבע לבן, צבע חום, צבע שחור קצת, טיפה לכתום וגם קצת אדום. כל ילד מקבל חופן כזה, חופן קטן יותר בשביל החלק הקטן, בשביל החלק הגדול. חתיכה אחת בשביל הראש שהוא קצת יותר גדול מהחלק האמצעי. כל השאר זה עוד כמויות קטנות של שחור, חום, כתום ואדום. בהצלחה!